יש שידור ויש שיעור ויש שיגור, ואנחנו מתחילים בעזרת השם. נסדר עוד טיפה מה שאפשר לסדר, יש פה שהכל יהיה מוכן ומתוזמן. יש מישהו בבית? שוב אני מזכיר למי ששומע, לא שומע, כן רואה, מה יהיה. אנחנו מחר בערב קוראים לזה יום השואה. אז מה ההשוואה בין שואה לשואה? שואה והשוואה זה אותה מילים. נעשה את השיעור, הנה כרמלה פה, לעילוי נשמתה של חביבה בת רחל. את יודעת, אני באופן אוטומטי לא הקלתי את זה שהיא יצאה מעולמנו, אז אני, הנוסח של התפילה של הרפואה השגורה בפי, עם כמה שמות שצריכים ברכה לרפואה. וגם היום אני כבר באתי לבירכתי, כאילו שחשבתי שהיא עדיין פה, כי הייתי ממש בשוק אתמול ששמעתי שהיא נפטרה. אז משמיים תנוחמו כל מי ש... זה בדרך כלל, תמיד שמתמודדים עם השכול מיוחד של אנשים שאתה זוכה להכיר, אז אני אגיד כמה מילים על חביבה. חביבה הייתה מתייצבת בראש חודש, תקופה ארוכה, והיא וגם כרמלה הייתה, הן היו יושבות, כרמלה שתיבדל לחיים ארוכים וטובים, ובעזרת השם שהיא תמשיך במסורת, לפחות את זה נעשה לעילוי נשמתה ביום חמישי בהר ציון. אני אומר לכולם, מי שמגיע, יוחד הנה כרמלה, נעשה לה שמה את ה... היא הייתה בעצם מבשלת, הייתה יושבת, ובאמת מכל הלב, בשלה מגדנות, ובאמת בשלה סירים, והגיעה. ואין מילים על... עכשיו זה תמיד עשתה מכל הלב, והכל בשפע. אז אכן שתהיה, זאת אומרת, היא בטוח שיש לה מקום טוב אצל דוד המלך, כי היא הייתה מאלה שעולות להר ציון, ובעזרת השם, השם יברך את כולנו, ובקרוב בעזרת השם תחיית המתים. וואו, מה קרה פה? אתם שומעים אותי או שאני פשוט לא רואה מה קרה פה? אז אם אתם שומעים אותי, פשוט קרה פה איזו תקלה. אני רק שניונת, אצטרך לרגע לעצור, אז תמתינו רגע. כי מה שקרה, אני נגעתי פה באיזה משהו, זה שאנחנו הכל פה מאולתרים, אז תשארו רגע בשידור, דקה, ובעזרת השם, אני לא יודע אם אני נמצא בשידור איתכם, אני מקווה שכן. רק שנייה. כי אני לא רואה את עצמי. רק שניונת. שנייה. רק שנייה. איפה זה? רק רגע, עוד רגע אחת. מתנצל, הייתה פה איזושהי תקלה שאני אשם בה. לא נאשים את מי שלא אשם בה. נגעתי פה, אצלי כל הציוד פה זה מאולתר, אז מחילה מכבודכם. אז התחלנו להגיד על, קודם כל שביום חמישי, בעזרת השם נעלה ותעלו כולם להר ציון בעזרת השם. ובאמת נעשה גם שם את לעילוי נשמתה, כי באמת מגיע לה את החסד הזה. כי כל מה שאתה עושה, תדעו, אומרים שיש חסד של אמת. כל מה שאתה עושה למישהו או מישהי, או לא משנה, בעולם, כשהוא לא כאן,
אז זאת אומרת שזה חסד שכי אם אתה עושה למישהו היום טובה, אז תמיד הוא כאילו מרגיש שהוא צריך להחזיר לך. אז כשאתה נותן, עושה חסד כזה למישהו שכבר לא פה, אז זה תמיד נקרא חסד של אמת. אז החסד של אמת הוא בעצם שאתה עושה למישהו מכל הלב, מכל הנשמה, אתה יודע שבמקום הצד ההוא שהוא נמצא, זה בעצם עושה לו טוב ועושה לנו טוב שאנחנו מצליחים לעשות את החסדים האלו. אז יום חמישי, ראש חודש אייר, שהוא ראש חודש הרפואות. עכשיו, כמה דברים שרציתי שניגע בהם מבחינת הרעיון, כי יש הרבה בלבול, יש הרבה... אני רק רוצה להגיד, אחד הדברים שאני אומר לכל האנשים, כדאי לכולם לנטרל את עצמם, מה שנקרא להסיר את עצמם מהרבה קבוצות. למה? אני אסביר לכם למה. קודם כל, הדבר הכי יקר שיש לבן אדם בעולם או בעולמנו זה זמן. עכשיו, אובדן של זמן זה דבר שבעצם המומחיות של הסמך מם, של הסיטרה לעשות היום, לגנוב לנו את הזמן. עכשיו, ואני אסביר לכם איך הוא גונב לכם את האסתר ססון בת דיאנה, בעזרת השם רפואה שלמה, אמן. אני רק שניקח את זה רגע, שתבינו רגע את התקופות, בוא נלך לפני 400 שנה, לפני 100 שנה, לפני 1,000 שנה. נגיד שאתה היית רוצה להגיע ממקום למקום, ממקום למקום, נגיד היית צריך לנסוע, נגיד מישהו היה צריך להגיע לחול. אז זאת אומרת, היו רק אוניות, ונגיד מכאן לארצות הברית, היה לוקח איזה 40 יום. ונגיד לאירופה שבועיים, אני יודע כמה. היום זה 10 שעות, 8 שעות, אתה כבר שם. עכשיו, אבל בוא נלך פה בארץ, להגיע ממקום יישוב מרכזי, נגיד עלייה לרגיל ירושלים, או מי שיש לו קרובים בצפת, או בכל מיני מקומות. זאת אומרת, המרחק שלך בזמנים, היה לקחת נגיד מצפת לירושלים, עם סוס ועגלה היית מגיע ביומיים, אם לא שלושה. זאת אומרת, לכל כיוון. אז בעצם, אז כביכול היה לך חלל של זמן, נכון? היום, פתאום יש לך, כביכול, אמור היה להיות לך הרבה דברים שהשתחררו בהם מפעם, והעובדה הקיימת שאין לאף אחד זמן. כולם טרודים, אבל זה אחד המכשולים הגדולים של יצר הרע, שתבינו. כי כרגע, גזילת הזמן זה גזילת חיות. אתם יודעים שהחפץ חיים היה סופר כל דקה ביום מה הוא היה עושה. זאת אומרת, היה פעם אחת שהוא, עבדו לו 8 דקות, והוא לא הבין, כאילו הוא חיפש איפה עבדו לו 8 דקות מהחיים שלו. מי שמכיר את הסיפורים על החפץ חיים, שהכל אצלו היה מדויק על האלפיות, מה שנקרא, הכל מדויק. ואם הוא אמר שחסר לו בתקופה, ואני מדבר אתכם על תקופה של שנה, 8 דקות שהיו חסרות לו. ואז הוא העלה השערה שזה הזמן של הדקות, היו חסרות לו בזמן שהוא רכס את הסחורכים שלו. זאת אומרת, הזמן איבד, נגיד כל פעם חצי דקה לסרוך סחורכים, אז הוא עשה לזה חשבון שהיה חסר לו דקות. עכשיו, אז אנחנו מבחינת ה... אני אומר לקרמלה, אני לא יודע אם שמעת אותי קודם, אמרתי בעזרת השם ביום חמישי, נעשה לחביבה, שם גם את החלק מהסעודה, יהיה גם לכבודה, כי היא תמיד תרחה ועשתה, אז תביא אפילו את הבת שלה, או תביא את מי שאפשר, להר ציון, שיקבלו שם את החיזוק, אפילו מי שקרוב אליה, שבעזרת השם נוכל לעשות לה שם בפתח שערי שמיים. בעזרת השם, יום חמישי, החל מהשעה 5. החמישי הקרוב, כן, זה למד בניסן, ערב, זאת אומרת, ראש חודש אייר. עכשיו, אז הדבר הזה של גניבת הזמן, אז אני מדבר עכשיו ברמה שלנו.
ופה אחד הדברים שעוצרים את הבלבול, למשל, נגיד אורי רינה, אז היא שלחה היום לאיזה בחורה בקבוצה, שלחה לה איזשהו שיעור של מישהו שעושה. לא משנה מי זה כרגע. זאת אומרת, אנשים גונבים לעצמם את הזמן. תדעו לכם דבר כזה, אם רוצים להצליח בחיים, אתה עושה לך רב אחד, מנהיג אחד, אם אתה שומע את זה ואת זה ואת זה, אז אתה בסחור סחור בסחרחרה, לעולם לא תגיע ליעד. עכשיו תראו, ופה אתם צריכים להבין מבחינה עניינית, יש לך כרגע בממוצע סטטיסטית, לכל אחד יש בתוך הטלפון שלו מינימום בין 10 ל-20 קבוצות וואטסאפ. עכשיו, וכל אחד הוא נכנס לפחות, בוא נספור, ביום 3 דקות או 4 דקות רק לבדוק מה שלחו. אחר כך, אם שלחו לו משהו מעניין, בתוך מעניין אותו, זה גונב לו עוד בין 10 דקות ל-20 דקות. הממוצע היומי שנגזל או נאשק או נגנב לך הדבר הכי יקר בחיים זה הזמן. ואת זה הם יודעים. והם יודעים לעשות הכי טוב. עכשיו, כי גם אם אתה קורא פוסט, פוסט זה טופס. ונכון שיכול להיות שהוא מעניין, אבל אם אתה כבר קורא, תמקד את עצמך לא על משהו אקראי. אם אתה מעריך אדם, שאתה יודע שהוא כותב או שולח חומר ענייני, רציני, יש בו דברי תורה, יש בו דברי טעם, תתמקד רק בו. זאת אומרת, אתה יכול להתמקד במי שאתה רוצה, אני לא אומר, תעשה את זה אצלי, כי גם אני מוגבל בלייצר, אבל מבחינה עניינית, כדאי לכם, אם אתם רוצים קודם כל להרוויח את הרווח הגדול שיש בחיים, הוא קודם כל להתמקד. הרי אתם יודעים היום, אחד הדברים שהם בעצם, הם שמו אותו בתחזית הטכנולוגיה, אבל זה נקרא לייזר. עכשיו, מה הרעיון של לייזר? לייזר שלוקח את כל כמות של אור שמפוזרת בכל הסביבה, וממקדת אותו לקו אחד. זאת אומרת, זה ככה אתה צריך להיות וככה את צריכה להיות. אנחנו חייבים להיות ממוקדים. תמקד את המחשבות שלך, תמקד את התוכניות שלך למקום של לייזר. תלך למקום שכמו שהוא פולח וחוצה את הכל. ואם אתה מצליח לעשות את הדבר הזה, אז אני אומר, מבחינה עניינית, תהיה לייזר. תהיה דבוק למטרה, תהיה או תהי דבוקים בדבר כזה, כי אתה צריך להבין את הכלים שעומדים לרשותך או לרשותך בשביל לנטרל או להזיז את ההפרעות שיש מסביב. העניין של פרעו, פרעו זה אותיות הפרעה. זאת אומרת, אותו פרעו של מצרים הוא הפרעה שלך. ההפרעה שבעצם יוצרת לך את המצרים, את המצרים של אותו דבר בעניין הזה של הדבר הזה במיקוד לתוך דבר שאתה הולך איתו. עכשיו, אנחנו, ואני פה בשביל למקד אתכם, אז אמרתי, או למקד את עצמנו, קודם כל להבין איפה אנחנו מאבדים זמן. איפה אנחנו מאבדים חיים? העיבוד של חיים, עכשיו תראו, המכשיר הזה שנקרא הגולם החכם, זאת אומרת, יש לו את ה... אתם יודעים הרי כל הדברים שנמצאים בגולם הזה, השם נותן לך מיקוד באותיות שזה נקרא. דוגמה. זאת אומרת, כשאתה מחזיק את המכשיר הזה, הוא נקרא מסך. מסך זה דבר שיש פה את האותיות מם וסמך. איפה שאמרנו, מי שזוכר, שמם וסמך מופיעים
שהמם ראשונה והסמך שני, או הסמך ראשונה והמם שנייה, זה תמיד יהיה בתוך אותו מלאך שנקרא סמך מם. יש לו א' למד בהמשך. אבל שתדעו, כשאתם רוצים להתמקד, המיקוד הוא מבחינה עניינית, הולך לכיוון שתדע עם מה אתה מתמודד. אז אמרנו, כל דבר שהוא מסך, איתו אתה קודם כל מתמודד. עכשיו, המסכים האלה, אנחנו אומרים גם בתפילה, תסיר מאיתנו את המסכים שמפרידים בינינו לבינך. זאת אומרת, ואיזה מסכים מתכוונים? זאת אומרת, אומרים את זה בסוכות, כביכול שיש את הסכך, אומרים את זה בכיפורים, שאנחנו פשוט מבקשים, או בראש שנה, שהוא יסיר מאיתנו את המסכים, אבל אנחנו צריכים לעשות את הצעד הראשון. אחד, הדבר הזה שבתוך כל אותו מכשיר, אותו כל עניין שהוא נקרא חכם, ברגע שנתת למוצר שנקרא גולם, כי מה זה המכשיר? הוא גולם. ברגע שנתת לו את המילה חכם, אתה הפכת לא לטיפש גמור, אלא הפכת כבר ליותר מזומבי. כי אם תסתכל על אדם שנמצא בהבטה לתוך מסך, הוא חוזר לעולם התוהו. כי כתוב בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ואיפה הייתה הארץ? היא הייתה תוהו ובוהו. מה זה תוהו ובוהו? התוהו זה תהייה ובאייה. רוב האנשים שנכנסים היום לקבוצות וואטסאפ, נכנסים לפיסטוק, נכנסים לכל המקומות האלה, הם שומעים או רואים דברים שמבלבלים אותם, הם נמצאים קודם כל בעיבוד זמן ובעיבוד הדעת, ובמצב של תהייה ובאייה. אתה או את תועים או בועים. זאת אומרת, אני אומר לבר, תשאיר את השאלות בסוף, אני אענה. זה מאוד מפריע, השאלות האלה, במיוחד שאתה חדש, אני מכבד אותך, תשאיר את השאלות האלה לסוף, זה פוגם ברצף של השידור, זה לא מכובד, לא מכבד אותך, לא אותי. זאת אומרת, מבחינה עניינית, תשאיר לסוף, נסיר זמן לשאלות. כרגע בואו נתמקד, כי זה מוציא אותי מריכוז. אז בואו, יש פה כללים, תכבד, ואנחנו ניתן תשובות בעזרת השם לפי העניין. עכשיו, הדברים האלה, אז מבחינה עניינית, אנחנו צריכים להבין, התהייה ובאייה היא גזילת הזמן הגדולה ביותר. זאת אומרת, העם הנבחר שבעצם הולך ונופל, והוא בגלל שכל הסביבה שסביבו הופכת להיות חכמה, והוא נשאר טיפש מושלם. זאת אומרת, גולם, יש לנו גולם במעגל. עכשיו, העניין הוא נמצא בתוך דבר מאוד מאוד מרכזי בחיים שלנו. כי כמעט כל ילד או כל ילדה, או כל איש וכל אישה, גם אצל הזקנים. זאת אומרת, יש להם את המכשיר הזה, אין בסלון, ואם הוא לא בסלון, אז הוא ברכב, ואם הוא לא ברכב, הוא בחדר שינה, ואם הוא לא בחדר שינה, הוא על לוח הלב. זאת אומרת, הסמך מם. עכשיו שימו לב, החברת המסכים, אמרנו איפה שיש את המילה מם וסמך, דיברנו על זה בשיעורים קודמים, אבל אני רק לאלה שלא שמעו, וגם תמיד כדאי לרענן את הזיכרון. הצפייה, מלשון ציפייה, שמשהו יקרה בתוך אותו עולם התוהו, אותו תהייה ובאייה שיש לרוב האנשים, כי כשבן אדם מחזיק את המסך, המרכזיות שלו, החיות שלו, נגנבה ממנו. היא בתוך היד שלו, הוא העביר את המוח, את השכל שלו, את המחשבות שלו, את האמונה שלו לתוך היד, לתוך כף היד. וזאת אותה סיסמה שכתוב, שאל תלך לשום מקום, כי כתוב בתחילת תהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים,
במושב לצין, לא ישב, אבל מה זה לא הלך? ההליכה, תשימו לב שאומר דוד המלך, הוא פותח עם זה תהילים, אשרי האיש אשר לא הלך. עכשיו, בואו תשימו לב, בתוך כף היד שלך, יש חמש אצבעות, שהאצבע השלטת היא נקראת האגודל. אני כבר קראתי לדור הזה, דור האגודל. זאת אומרת שהוא הולך ומגדיל לך את עולם הדמיונות. כי רוב האנשים נמצאים פה בדמיונות עם כל הסיפור, כי המכשיר הזה הוא בעצם גונב את השכל. זאת אומרת, הגלילה הזאת שאדם גולל, אז אמרנו שבחמש האצבעות, אז זה הסיסמה שלהם שהחדירו לכם, או החדירו לכולנו כבר הרבה שנים אחורה, כהכנה של התת מודע למעשה, זה הייתה הסיסמה, תן לאצבעות ללכת במקומך. היום, תשימו לב, תראו היום את הילדים, את הזה, איזה מהירות הם הולכים עם האצבעות. תיקחו היום יד של אישה, של בחורה, וזה גם אלה שגם צופים פה. זאת אומרת, האצבעות שלהם, המפרקים שלהם, שבשנים מאוחרות זה התנקם בהם, כל המשחק המהיר הזה באצבעות של חילוף, מה שנקרא תובנות לשכל שנגנב ממך, כי אתה בעצם לא מכניס לעצמך כלום. אנחנו נקראים עם הספר. מה זה עם הספר? אז תגיד שזה ספר התורה, אבל זה גם כי יש לו את הספר הזה שכל העולם ניזון ממנו, כי בו יש את כל המהויות. אבל בספר הזה, שעם הספר, למה אתה נקרא עם הספר? כי עם הספר הוא בעצם, הרי למה סופר נקרא סופר? כי הוא סופר את האותיות. האותיות כל כך קדושות בעברית, וכל כך יש בהן משמעות, שאם אתה סופר אותם, או סופר סתם למשל, הוא סופר את האותיות של כל מה שהוא כותב. עכשיו, ספירת האותיות בעצם נותנת לך גם את הסיפור, וגם את הסופר, את המילה סופר. מזה זה מגיע, כי בעברית יש את הרעיון, של כל שורש, הרי זו שפה שורשית, כמו עץ. זאת אומרת, שיש שורש שממנו יוצא, אז הזרע ממנו יוצא, העץ ממנו מגיע גם הפרי. עכשיו, אז פה, שניקח את זה רגע לתובנה, שאחת הבעיות הגדולות, ואני חוזר לתחילת השיעור, היא בעצם גניבת הדעת. מישהו או מי שהם אחראי לגנוב לך את הדעת. עכשיו, לא רק שהוא גונב לך, הוא מוציא ממך, זה כמו אחד שיש לו יעלום, נגיד יש לך יעלום, בא אליך גנב הביתה, וגונב את היעלום, אבל הוא לא רוצה שאתה תרגיש שגנבת לו את היעלום, אז הוא שם לך יעלום מזויף. נגיד, היה לך קופסה עם תכשיטים, או עם זה, שם לך תכשיטים מזויפים, לא הרגשת שאיבדת את היעלום. זה בדיוק מה שקורה פה. אתה או אנחנו, או כל מי שעבר בתוך החיים המתמשכים שלו, אנחנו בעצם לא שמים לב. הזמן הגזול שאיננו ניתן להשבה. עכשיו, אתם, כדאי שתעשו היכרות, עם הגולם החכם, שהופך את האנשים לטיפשים מאוד. אז קודם כל בוא נתחיל מכמה תכונות שיש לאותו גולם, שיש מישהו עכשיו שמשתמש בו נגדך. ולכן אתה גם יכול להבין למה כל האנשים, כולל אלו שקוראים לעצמם ערים, מוארים, מיודעים, יודעים, והם לא יודעים כלום. למה? כי כל מה שיש להם בראש נגנב מהם. מקור הכוח נגנב ממך וממך וממכם ומעם שלם. עכשיו המשימה להחזיר את מה שנגנב. עכשיו תראו.
המכשיר הזה, קודם כל, כמה תכונות שתדעו שיש בתוכו, הוא קודם כל מכשיר מעקב. עכשיו, מכשיר מעקב שהוא בעצם מצלם, אתה מסתובב ביום עם המכשיר הזה, הוא צילם את כל איפה שהיית, הוא הקליט את כל מה שדיברת, הוא בעצם, עכשיו, הקטע הוא שכל מה שהוא צילם, וכל מה שהוא דיבר, וכל איפה שהלכת, הוא קורא, וזה נשאר במאגר מידע לנצח נצחים. בוא תבינו, אתה עכשיו הולך עם טלפון חכם, ואתה עכשיו הולך מכאן לחיפה, נוסע באוטו, והיית בחיפה אצל הדודה רחל, ומשם עברת לחנות ההוא. זאת אומרת, הוא אסף עליך את כל המידע, וזה לא נמחק. זאת אומרת שמישהו בעוד חודש, בעוד שנה, בעוד 10 שנים, ירצה לדעת עליך, כל מה שהוא עושה הוא פותח את מרכז המידע. עכשיו, הרבה אנשים ישנים עם הטלפון ליד המיטה. זאת אומרת, אם אתה נוחר או נוחרת, הוא יודע לפי לזהות גם איזה מחלות אתה סובל. עכשיו, חכו. טלפון חכה, נגיע גם לקריאת המחשבות. אז קודם כל הוא אוסף מידע. לשם מה הוא אוסף את כל המידע? קודם כל בשביל לדעת עליך הכל, כי אתה עכשיו לא שם לב, האמא מדברת עם הבת, הבן מדבר עם האב, אתה מדבר עם אהובתך, וכל מה שאתה אומר, בקונוטציה שאתה אומר, אם אתה, הוא מזהה אם אתה כעסן, הוא מזהה אם אתה בעל תאוות, הוא מזהה ולומד עליך בתוך תוכנה בינארית את כל מה שאתה אוהב לראות. הוא רואה איפה נכנסת ביוטיוב, הוא רואה איזה צרור מילים אתה משתמש, הוא גם לומד, נגיד עכשיו אמרת בוואטסאפ או חיפשת בג'ונגל שאתה מחפש דוגמה רופא אור, הוא קודם כל מזהה שיש לך, שאתה מחפש רופא אור, הוא גם יודע כבר מה הבעיה של האור שיש לך, כי אתה בטח אמרת את זה לאשתך, או אמרת לבעלך, או אמרת לאמך, או אמרת את זה. עכשיו, הוא יודע לאסוף את המידע, למקד אותו, ולשים אותו בדבר. עכשיו תשאלו מה הוא עושה עם המידע. אז עכשיו תראו מה שקורה פה. והעניין פה, אני לא יודע, אני לא רואה תגובות פתאום, משהו נתקע, אבל לא משנה, אני מניח שזה טוב, זה לא עובר. אתם רואים, השידור רץ, אני פשוט לא יודע, אני גם תקוע לי מספר אחד פה כל הזמן. כמה צופים מישהו יכול להגיד לי שהוא רואה אצלו, שאני אדע רגע להשוות, אבל טוב, אז אני אקח את זה, אז אני אקח את זה רגע שנבין את העניין. עכשיו, רצף המידע הנאסף עליך, הוא גם בזמן אמיתי, גם יודע את הבעיות שיש לך. זאת אומרת, מבחינה עניינית, מה זה יודע את הבעיות? הוא בעצם אוסף את המידע עליך. עכשיו, שימו לב מה קורה. המכשירים האלה, בעצם איך הם מדברים אחד עם השני? כמו שאתה מדבר עם הצד השני, זאת אומרת, השיחה בין שניכם, עולה למה שנקרא, הם קוראים לזה ענן של חוכמה, ענן של מאגר. זה שם ציורי למשהו שהם נותנים לעצמם כוחות, כאילו בורא. כי הקדוש ברוך הוא תמיד הלך איתנו במדבר בעמוד ענן. אז הנה מה שרן היקר אומר, בשביל שהשיתוף, קודם כל תעשו שיתופים בקבוצות וואטסאפ שלכם. לפחות תוציאו מזה תועלת. דבר שני, תלחצו לייקים בלי סוף. כשאתם לוחצים לייקים, המהנדס היקר אומר שזה משבש להם את הלוגריתמים, שזה גם חלק מעניין שבעצם כשלמדו עליך והם לומדים כל רגע ורגע נתון, אז בעצם ש... הם בעצם לומדים, ופה מגיע, אחרי שלמדו אותך, או אותך, הוא פועל
כקורא מחשבות. עכשיו שימו לב למה שזה אומר קורא מחשבות. קריאת המחשבות זאת אומרת, אנחנו, זה נשמע לכם איזה משהו בדיוני או דמיוני, אז אל תתבלבלו, הוא קורא מחשבות, זאת אומרת, הוא קורא את החשק שלך, הוא גם קורא אם עכשיו אתה רעב, אם אתה צמא, איך זה יכול להיות? אז בואו תלמדו משהו. המוח שלנו בנוי, כי לא מלמדים את זה בשום מקום, המוח שלנו בעצם, המחשבות, מגיעות ממקור של רוחני מאוד גבוה. מאיפה המחשבות מגיעות לבן אדם? תחשבו רגע. מה אתה, הרי אם תיקח גולם, לא מייצר מחשבות, נכון? זאת אומרת, בשביל שהוא ייצר מחשבות, אתה צריך לקחת את המחשבות מאיזשהו מקור. אז המחשבות שלנו מגיעים ממקור רוחני מיוחד שאתה חושב בשפה העברית. העברית היא שפת קודש שאיתה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והשפה הזאת היא לא רק שפה של לדבר, היא גם שפה שמייצרת יצירה מוחלטת. עכשיו, אז המחשבות, בשביל לזהות אותן, הם נמצאים במה שנקרא גלים או מיקרו גלים. מה זה מיקרו? מיקרו זה גלים קטנים, כמו שיש בים, כמו שיש ברוח, יש גלים. אז יש גלים שלא, לא, הפרסומות זה בקטנה, אני אומר למשה, זה לא רק לצורך הפרסומות. הגלים המגנטיים האלה, החשמליים שהמוח שלך מייצר, בעצם הם גל מגנטי, שניתן לקרוא אותו. יש אנשים שיש להם יכולת לקרוא עילה, או אנשים כמו נגיד רבי חיים, או אנשים שקיבלו כוחות קדושה, שיש גם מכוחות אטומה, שבעצם זה לא, הקרנה של הצבע זה עדיין החלק הפשוט, הקרנה של העילה בצבע. הוא קורא ממש את האותיות של המחשבה. זאת אומרת, הוא לא קורא צבעים, הוא קורא את המחשבה ממש. אבל איפה פה הבעיה? שכמו שהוא יודע לקרוא את המחשבה, הוא גם יכול להיכנס לך לראש. ומה זה להיכנס לך לראש? הוא משבש לך את המחשבה כשאתה נותן לו. איך אתה נותן לו? כשאתה מצמיד את המכשיר הזה לאוזן, אם יש לך אוזניה עוד יותר גרוע, זאת אומרת, אתה בעצם, הוא שואב ממך, ונגיד, ובמיוחד אצל נשים, ובמיוחד אצל ילדים. כי המוח של אישה, הוא שונה משל הגבר, גם הרקה פחות גסה. זאת אומרת, הגלים המגנטיים מתורגמים, ממש, כאילו, מתורגמים בדיוק לרעיון שהוא בעצם יכול לחשוב במקומך. עכשיו, זאת אומרת, הוא יכול לחשוב במקומך, זה אומר שהוא יכול עכשיו לקחת איש או אישה ולהפוך אותו לקרבי. הוא יכול לקחת אישה שהיא בצד הרגיל, נגיד אישה שפויה, שקטה, בטבעה, אבל היא לא מודעת שמשהו חדר לה למוח. ומה הוא אומר לה? הוא אומר לה, תשמעי, את עצבנית. את עכשיו את עצבנית. כך עושים בהיפנוזה. ואז הוא אומר לה, לכי תקחי כדור הרגעה. לכי תקחי אופטלגינים, לכי תקחי כדורים נגד כאבים. ואז מה קורה לאותה אישה? לכי תעשני. היא גם לוקחת סמים. היא גם לוקחת את... סמים זה גם בסיגריה הרגילה. ואז היא גם לוקחת אלכוהול, כי כל זה הוא נתן לה הוראה במוח שהיא תפעל ככה. אני מדבר על אישה ואני מדבר על איש. עכשיו תראו מה קרה פה. עכשיו, את העניין הזה של לדבר לך לתוך המוח, הם יודעים לעשות, אבל הם עושים את זה בינתיים רק לאנשים שנקראים ממוקדים, וזה קבוצות וחתכים באוכלוסייה. לא רק שהוא נכנס לו למוח, כי המוח
הוא מרכז האדם. אמרנו, אם כואבת לך אצבע, אז זה בעצם נמצא רחמים ברוך הבא, שהגעת. כשכואבת לך האצבע, אז תדע לך, זה במקום במוח כואב לך, שמקשר אותך לאצבע. כל כאב שיש לך, הרי מרכז העצבים, האצבע היא רק בשר. היא לא יכולה שהיא גולם, כי היא לא כואבת. מה אתה אומר? כואבת לי האצבע. איפה הכאב האמיתי? הוא במוח. זאת אומרת, שאם הוא יכול להיכנס לך ולשלוט במוח, הוא יכול ללחוץ לך ולהגיד לך שיש לך כאבים ברגל, באף, בזה. זאת אומרת, הוא יכול לשלוט לך בגוף. עכשיו, וזאת סכנה שנקראת סכנת נפשות. כי את, עכשיו, מה הפתרון? תתרחק מהמכשיר. אבל בוא תיקח עכשיו לאנשים, תגיד להם, בואו תפסיקו עם המכשיר. פה מתחילה בעיה נוספת. אם נפסיק עם המכשיר, אז יהיה לנו זמן. ואנחנו לא רוצים שיהיה לנו זמן, רוצים להיות עסוקים, כי חלק מהטרפת והטמטמת הזאת, אם, אז זאת אומרת, עכשיו תבינו, אם בן אדם עכשיו, כאילו חושב שהוא הולך לעשות עבירה, זאת אומרת, במשטרה, משטרת המחשבות, אומרים פלוני, הולך לעשות עבירה, אז זאת אומרת, הם רואים את העבירה לפני שהיא נוצרת. זאת אומרת, ואז הם כביכול, אבל הם רוצים שתייצר עבירה, הם יוצרים לך את הרצון לעבירה. זאת אומרת, העבירה המרכזית היא אלימות. זאת אומרת, שיהיה מצב שאיש יכה את אשתו, או ההפך. האלימות היא חודרת לו לתוך המוח, כי האיש או האישה הם לא אלימים. הם היו אמורים לאהוב אחד השני. אבל מה קורה? זה נכנס לו למוח, ונכנס לה למוח, ויוצר אלימות. בשביל זה, גם יש אלימות בין הורים לילדים. אתם רואים שאנשים יוצאים מרכב על איזה שטות, מוצאים פטיש או מוצאים ויורים אחד בשני. זאת אומרת, זה לא טבעי, אבל אנחנו יודעים למה זה קורה, נכון? אז הנה, אתם מבינים שכשאתם שומעים שיעור כזה, שהוא בעצם נותן לך את הדבר, עכשיו, ואני כבר כמה פעמים אומר וחוזר, אי אפשר בלי התשקורת, כי אתה חייב לדבר, ויש כאלה שזה, אבל תיקח לך טלפון פשוט, של דוסי, טלפון קטן, שלא, בינתיים לא עושה את הנזקים האלה שאמרנו. איתו תנהל, ותרצוי שיהיה לו דיבורית, ותחזיק אותו רחוק מהראש, ואיתו תנהל את השיחות שאתה מנהל או מנהלת במהלך היום. ואם אתה משתמש בטלפון החכם, נגיד כמו עכשיו לשמוע שיעור, שהוא שיעור שמעניין, לא שיעורים, שיעור. כי אם תשמע שיעורים, חזרת חזרה על הטרפת. קבע לך, כי כשאדם עולה לשמיים, שואלים אותו שאלה ראשונה. ציפית לישועה? אחד, שתיים, שאלה שנייה. הנה אני עונה, קרמלה, תשימי לב מה שאני עונה. הדבר השני, זאת אומרת, האם הקדשת זמן לשיעורים? האם קבעת עיתים לתורה? זאת שאלה שישאל כל גבר יהודי. עכשיו תראו. אם אתה מחזיק את המכשיר הזה בבית, כקו נוסף, הרי היום זה עולה בסך הכל 20 שקלים, קו חרדי עולה גם 10-15 שקלים, אתה לא צריך בו אינטרנט, אתה לא צריך בו כלום, רק לשוחח. עכשיו תדעו, זה שיהיה לך בכיס, יהיה לך בכיס, תעשו את זה. ואת הטלפון החכם, תשאירו, החכם במרכאות, תשאירו באיזה פינה שאתם באים לשמוע שיעורי תורה בלבד. לא חדשות, לא 80 רבנים, לא 80 אלה, שיעורים קבועים שאתה קובע. ולכן, מה השאלה שואלים אותך? אם קבעת עיתים לתורה? זאת אומרת, אם ביום חמישי בשעה 5 יש לך שיעור, אתה לא זז ממנו. העולם סגור. אז אתה רוצה לשמוע את השיעור
באינטרנט, במחשב, במחשש, ומחשף, ומחשף. זאת אומרת, אז לא, את הקדושה אי אפשר לשאוב לך. עכשיו, זה פגיעה אחרת. אי אפשר לשאוב מבן אדם קדושה, אפשר להסיט לו את הדעת, שהוא יהיה פועל במקומות אחרים, ואז הוא מלכתחילה מוותר על הקדושה, כי הוא מתעסק. עכשיו, מה הדברים במה הדברים אמורים? מה שהוא כותב אייל. נגיד, גבר, בוא ניקח את עולם הגברים. גם אנשים, אבל זאת אומרת, שניהם, הגבר הוא נולד, הוא כולו יצר. עכשיו, הגבר, חייבים להבין, הוא לא אישה, אישה לא יכולה להבין לעולם גבר. זאת אומרת, שתגידי, אם היד שלה חשופה, אני לא מדבר על הציצי ולא מדבר על הצבא, מדבר על היד החשופה, היד. אז תגידי לעצמך, מה יש ביד שלי שהיא בעצם חשופה, שהיא עושה לגבר משהו. אז תדעו לכם, שהיצר פועל אצל גבר בצורה כזאת שהוא רק נתקל בשערות או בבשר של אישה, מהמרפק, מהאצבעות. עכשיו, כל אישה שמה על עצמה היום 9,000 סוגים של לק ג'ל, ואם זה לא בעלה שמסתכל באצבעותיה. יש לה בעיה מאוד רצינית. אומרים חז"ל, אומרת תורת הקבלה, שגם סמלה שתלויה במקום שעוברים ושווים, סמלת אישה שתלויה, מעוררת אצל הגבר את היצר. על אחת כמה וכמה, אם זה הביגוד התחתון שנקרא אינטימי, שתלוי על החבל, בלי שהוא ראה את האישה. זאת אומרת, הגבר ככה בנוי. למה הוא בנוי ככה? השם עשה את זה בכוונה, כי המצווה הראשונה והעיקרית נועדה לפריה ורבייה. עכשיו, בדור המבול, זה הדור שלנו, שבעצם כל אותם נשמות של המבול מתנהלות באותו צורה. הקדוש ברוך הוא אמר, אני רוצה להגדיל את הפריה והרבייה, אז מה הוא עשה? נתן יותר נשים מגברים, ונתן לנשים, במיוחד בתקופות האלה, יופי, מיוחד לנשות ישראל, יופי אדיר. זאת אומרת, אבל מה קרה פה? היצר הרע, הוא נתן את היופי לאישה, ונתן את הכוחות האלה, שהם יעסקו בפריה ורבייה על פי יסודות התורה. ואז מה קרה? זאת אומרת, כי אם גבר יכול לעשות 3 נשים, אני לא מצדד בזה, אני רק אומר שמותר לו, או 10 נשים, או 5, כמובן לפי החוקים שהתורה קבעה. זאת אומרת, אז בעצם הוא יכול לייצר מכל אישה 10 ילדים. זאת אומרת שהשם נתן לו, ואם זה 3 נשים יפות ומושכות, אז הוא ייצר מ3 נשים לפחות 30-50 ילדים. בגבר אחד. זאת אומרת שהוא בעוד 20 שנה, אם הוא עכשיו בן 20, ויש לו 3 נשים, הוא יגיע לגיל 40, והוא כבר יהיה חצי שבט. תבינו על מה אני מדבר? יש לו כבר, כי אלה גם התחתנו, וגם אלה יביאו ילדים, והוא כבר בגיל 50 יהיה לו נינים. עכשיו, אתם חושבים שזה עולם אוטופי? זה עולם התורה. ככה עם ישראל חי מימים ימימה. עכשיו, לקחו לך את זה, גנבו לך את זה, שיקרו לך, עקרו לך את זה, עשקו לך את זה, גזלו לך את זה. כל מה שנמצא במבול, תדעו לכם, בדור המבול נמצא פה כרגע. מבול זה גם בשפות מסוימות, מה הבול, זה אחד מלבוד זה שהוא מבולבל, זה גם מה הבול, זה אתם יודעים אחד שהוא ידפק לו משהו בראש. זה לא נכון שלא, אני אומר, נכון שלא ראו את פניהם, אבל מתי לא ראו את פניהם? כשהם ילדות ראו את פניהם. לפני שהתחתנו, עכשיו, או שהתבגרו.
כי למה אנחנו יודעים שהם ידעו וראו את פניהם? כתוב, ותצא דינה. זאת אומרת, כל הצרות של עם ישראל מתחיל שדינה יצאה לראות בבנות הארץ. זאת אומרת, אם היא יצאה, היא לא הייתה עם מסכות. זאת אומרת, בטוח שראו אותה. זאת אומרת, שעומד אברהם מול הבאר ורואה פתאום, אז יש הרבה פירושים על זה, אומר, אתה ידעתי כי אישה יפה מראה. זאת אומרת, או שרואה, איך יעקב מזהה את רחל? וגם מנשק אותה. איך רואים את רבקה בבית לבן? זאת אומרת, עכשיו אתם יודעים למה קוראים לאימהות, למשל למה קוראים לה בלעה? איזה מין שם זה בלעה? עכשיו שתבינו, בלעה וזלפה. אלו, טוב, בלעה אחת הנשים הכי יפות בעולם. וכשמי שהיה רואה אותה, את היופי שלה, היה מתמלא בלעה. אתם יודעים מה זה בלעה? מרוב היופי הוא לא יכול לעמוד בזה. היה נבעל. ולמה קראו לה בלעה? אותו דבר זלפה. זאת אומרת, זה לא מה שאתם חושבים. העניין הזה, זה אי אפשר היה לעמוד ביופי של ארבעת האימהות, שזה רחל ולאה, שהן תאומות זהות אחת לשנייה. שתבינו, שתיהן זהות. בכלל, מבחינת הסוד, רחל ולאה זה אישה אחת בכלל. תאומות כביכול סיאמיות. אבל אני לא רוצה להיכנס עכשיו שלא אעשה לכם, כי את השיעור הזה צריך להבין את העניין הזה. הרבה מושגים צריך להוריד לכם, כי אחד הבעיות היא כמו ששרונה ניזונה משיעורים אחרים שהיא שומעת. ואותו כנ"ל הרבה אנשים אחרים. עכשיו, מה קורה? היא לוקחת את התובנה, נגיד מה שרונה במקרה הזה, או מישהי אחרת, ועם זה היא גדלה. עכשיו, לך תוציא לה את זה, לך תוציא לה את זה מהראש. עכשיו, אז פה צריך לבוא ולהבין שהתורה לא נלמדת כמו שלימדו אותה, ובטח לא כמו שהם למדים אותה באינטרנט, או בדברים. עכשיו, לא שאני אומר לך, תקשיבי לי, תקשיבי למי שהשם מכוון אותך, אבל כדאי לכל אחד ואחת מכם לעשות להם רב אחד בלבד שממנו הם לומדים. הוא שאל קודם אם ניתן ללמוד בספרים של רבנים. אם אתה מדבר על צדיקי הדור, ברור וחובה ללמוד את כולם. הרי כל הישיבות יש לך את הראש, כל מיני איזה כינויים של כל מיני, אתה חייב ללמוד כמה שיותר תורה, כי כל אחד שהוא באמת צדיק, אתה נכנס לגמרא, נכנס גם רשי זה אדם, הוא פרשן, וגם הבן איש חי, וגם יעקב אבו חצר, זאת אומרת, אביר יעקב, וגם כל אחד כזה תקרא את הספרים שלו בשקיקה. עכשיו הדברים, אז לכן אומרים מבחינת העניין, כשאתה או את לומדים, עשה לך רב, אבל ממנו תיקח, איתו תתייעץ, איתו תשאל, איתו תבין, כי תדעו, באחד הדברים, שברגע שעשית לך רב, מה זה לעשות לך רב? זה לא הרב שאתה מכיר עם זקן וכאלה, כשאתה לקחת לעצמך מישהו שאתה סומך עליו, תסמוך עליו לא ב-100%, לא ב-1000%. תסמוך עליו כמו שאתה סומך על בורא עולם. כי הוא הנציג של הבורא. ולא הוא נמדד הרב, אלא אתה, אם יש לך כוח אמונה להאמין ברב שלך. שני אנשי ענק, רבי מאיר בעל הנס ורבי שמעון בר יוחאי, והם רק בודדים שנשארו מתוך 24,000 תלמידים של רבי עקיבא, שתחשבו רק שני אלה החזיקו ומחזיקים. רבי שמעון אומר, אני לבד מחזיק את כל העולם.
והוא יודע מה שהוא מדבר. זאת אומרת, הוא לא אומר את זה בגאווה. הקדוש ברוך הוא נותן חותמת שרבי שמעון בר יוחאי, מי שלא מכיר את המדרש, אז אני אגיד אותו לדקה, שפוגשים רבי שמעון ובנו אלעזר, נתקלים במלאך עצום שבא להשמיד את העולם. עוצר אותו רבי שמעון, לאן אתה הולך? אומר לו להשמיד את העולם. אומר לו, לך לבורך, לזה ששלח אותך, תגיד לו שאנחנו כאן, רבי שמעון וכל הישיבה שלו וכל התלמידים. הולך וחוזר, המלאך לא התקבלה, לא התקבלה בקשתך. הבורא אומר, לך תשמיד את העולם. אומר לו, לך תחזור לבורך, תגיד לו שאני ובני אלעזר כאן בעולם הזה, ולא נותנים לך להשמיד את העולם. חוזר המלאך ואומר, לא התקבלה בקשתך. אומר לו רבי שמעון, לך תגיד לבוראך שרבי שמעון בר יוחאי כאן. המלאך חוזר בחלחלה, משתחווה, התקבלה בקשתך. רבי שמעון בר יוחאי מחזיק את העולם, עוצר את המלאך המשחית, עצר את המבול. עכשיו תראו, מה הקטע? אלה שחושבים שהולכים לצדיק העצום הזה, זה שליח השם. וכשאתה, והוא מעיד על עצמו, הוא ורבי מאיר, שני התלמידים, זה לא רק השניים, יש עוד תלמידים, הם מעידים, שואלו אותם, יש את יהושע בן לוי, ושואלים אותם, איך הגעתם לדרגה הזאת, שבה או בו אתם הגעתם לגדולה כזאת? תשובתם החד משמעית הייתה, היה לנו רב אחד, קראו לו רבי עקיבא, ענק שבענקים, שאפילו משה רבנו רואה ושומע את רבי עקיבא, נבעל ואומר לבורא, איך אתה נותן לי לתת תורה? תראה מה הוא מדבר, אני לא מבין אותו. מרגיע אותו הבורא ואומר לו, חכה עוד רגע. ואז הוא אמר, ככה אמר משה בסיני. אז הוא נרגע, למה? כי הוא לא שמע את ההמשך, כי משה עוד לא למד את מה שהוא מלמד. אז בסופו של דבר, רבי עקיבא לימד את תורת משה. עכשיו, כי איך השם הרי לא תעתיד? הרי אנחנו צריכים להבין מזה, שכל העתיד אצל הקדוש ברוך הוא כבר נמצא. אתה יכול ללמוד מתוך הסיפורים, בתוך המדרש, שהכל לפניו גלוי וידוע, זאת אומרת שכל מה שאתה לא תעשה, אתה לא יכול לשנות אותו. אתה יכול לשנות רק את הדרך של האמונה שלך. עכשיו תראו, מה אומרים רבי שמעון ורבי מאיר בעל הנס? הם אומרים את המשפט הזה, מעולם ולעולם לא ערערנו לא ב-A, באות A ערעור, ולא בעין אחרי רבנו. אם היה אומר לנו עכשיו לעשות הכל, היינו עושים. לא ערערנו ולא ערערנו. זאת אומרת, לעולם לא התווכחנו. לעולם לא חשבנו, כאילו שתינו דבריו בצמא. כי מה עושה פה הבורא? הוא לוקח אותך, לא את הרב שאתה מאמין בו, ולראות אם אתה מסוגל להאמין ב-100% ביציר הבורא. שתדעו שמי שפוגע בתלמיד חכם, פוגע בבבת עינו של בורא עולם. ואין, אומרים, תיזהרו מקביעתם. אסור לפגוע בתלמיד חכם.
אין לו לזה תקנה, יצרח, יעשה תשובות, יגיד, קיללתי, דיברתי, עיקיתי, אמרתי לשון הרע על תלמיד חכם, אין לו בזה תשובה. תבינו, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה ערערת על השליח שלי, אתה מערער עליי, אני לא רוצה אותך אצלי. אין, אתה לא יכול לעשות את זה תשובה. בשביל זה אנחנו אומרים, אם אתה או את רוצה להבין, קודם כל תעשה לך רב. תעשה לך רב שאתה סומך עליו במיליון אחוז. ותראה, אתה צריך שיהיה לו, זאת אומרת שאתה נבדק פה, לא הוא. זאת אומרת, הרי אתה לא תלך אחרי מישהו. אם אתה מבין שהבורא, כשאתה בא באמונה, אז מה, הבורא יכשיל אותך? יביא לך מישהו לא טוב? יביא לך מישהו לא טוב? אז זאת אומרת, האמונה שלך כזו קטנה, או שלך. זאת אומרת, אם אתה לוקח, או לוקחת, אז אתה צריך, אומר לך, תעשה לך רב. זאת אומרת, כשאתה עושה לעצמך רב, או יותר נכון, אתה עושה לעצמך מנהיג, אז הסרת, אומרים, יצאת מכל הספק שיש. מה זה הספק? זה המלאק. אם אתה רוצה למחות את הספק, את המלאק, תעשה לך רב, רק לא תקשיב, רק לא תשמע, רק איתו תתייעץ, ואל תלך ואל תסתכל על עוד 10. כי אם תסתכל על עוד אחד מלבדו, אז אתה אין לך אמונה בבורא. כי הבורא שלח לך, וזה לא משנה אם זה באמצעות שידור בפייסבוק, או בזה שנולדת במקום דתי והיה לך שם מישהו כזה. זאת אומרת, מיוחד אנשים שעושים תשובה. כי אנשים שעושים תשובה, שזה רובנו. זאת אומרת, אנשים, כתוב שאיפה שעומדים בעלי תשובה, צדיקים גדולים לא יכולים לעמוד. זאת אומרת, העניין הזה של לעשות תשובה, זה אתה בעצם, זה תשוב, איי, נכון? תשובה זה תשוב, איי. אתה בעצם איבדת את הבורא, איבדת את הכוח המחיה שבתוכך, מכל מיני סיבות, אבל גם הסיבות האלה שאיבדת באלף, האובדן הזה הוא בר תיקון, והשם נותן לך. אז הוא אומר לך, תראה, אם הגעת לדרך האמת, ועם אותו רב, או אותו אחד, בעצם בנה לך, את העניין של החיים מתוך, ואתה צריך לעשות עכשיו, או את צריכה לעשות, כשאתם לוקחים את כל הסך הכל שמקיף אתכם, ואתם אומרים ככה, לעצמכם, כי אתם נבדקים, לא אף אחד אחר, לא הרב שלכם, אתם נבדקים, כי אם יש לך כוח אמונה, כוח אמונה, שאתה יכול להבין, ואין לך ספקות, אז את אומרת, אתה יכול להגיע, קודם כל להשגות מופלאות ונפלאות, ואתה יכול להגיע למעמד מלכות, כי פה העניין של מלכות, כתוב, ותלבש אסתר מלכות. היום המלכות היא מוסתרת, ואתה או את בשביל ללבוש מלכות, אתה צריך להבין איפה היא מוסתרת. והיא מוסתרת אצלך במחשבה, בחשד שלך, בספק שלך, בערעור שלך באות A ובערעור שלך באות I. כשאתה מערער, אתה אומר רגע זה, יש לו אינטרס. זאת אומרת, אני יבקש עכשיו תרומה, אם אתה מערער על זה שהרב שלך צריך תרומה, זאת אומרת, אתה לא בר מצב שאתה תהיה תלמיד חכם או קשור לרב, כי אתה מערער. אתה מערער, אתה שואל את עצמך, למה הוא צריך את זה? אתה שואל את עצמך, אולי הוא יעשה עם זה משהו לא טוב? זה לא עניינך. אתה נבחנת באמונה שאין לך ערעור ולא ספק הכי קטן. כי אם אתה מבין שהבורא מנסה אותך, וזה שמולך הוא שליח השם, אז אם אתה מבין שהוא שליח השם, אתה צריך להיות באמונה. אתה מבין, למשל,
אני מקטין את עצמי ולא רוצה לעלות גורם כתלמיד, כי אסור לך בכלל להתגאות בשום דבר. אבל אם אדם מציל את חייך ונשלח להציל את חייך, וכשאתה לא מכיר לו טובה בזה, ואתה חושב שחלפה הסכנה, שלמשל, שדיברנו והזהרנו לא לקבל זרקיה, לא לשים מסכות ולהתנגד. אז היו אנשים שלקחו את הדברים האלה למקום שבאותו רגע זאת הייתה נקודת ההצלה. אתם יודעים כמה הגיעו להר ציון בהתחלה? אלפים. נפסקו אחר תרונה, נפסקו הסנקציות, נפסקו ונפסקו ונפסקו, והכמות חזרו לשגרה. שגרה בעין. אם מישהו חושב שהשגרה חזרה, אז הוא איבד זכויות ואיבד את השכל שלו. כי השם שם לך בן אדם שמציל אותך. הוא שלח שליח, נכון? זה לא מדובר, אני אומר, על כבדהו וחשדהו. לא מדובר על הרב שלך. מדובר על כל אדם שדווקא אומרים על זה, על גויים או על אנשים שהם מפוקפקים. אם אתה מפקפק, אתה מערער. זאת אומרת שאין לך רב. אני לא מדבר עליי ולא עליך, כי אתה לא מכיר אותי ואני לא מכיר אותך. אבל אנחנו מדברים על אנשים... על אנשים שמבינים שכשבא איזה אדם ומסכן את עצמו ואומר לאנשים תיזהרו, אתה לא יודע מה חיים עיקר עבר, אתה יכול רק לשמוע את מה שאני עברתי. יש מפת דרכים שהבורא סלל ושם אותנו. אני לא מחפש טובת הנאה מאף אחד, לא גאווה חס וחלילה ולא הערכה. כל מה שאני רוצה לעשות זה להציל עוד ועוד ועוד אנשים. עכשיו תגידו, אני לא יכול ללמד על עצמי כף זכות. אני בטח לא בא פה לעשות לעצמי יחסי ציבור, נכון? תחליט, אדיסו, או בר, או דוד, או כל אחד. עם מי אתה הולך? אומר, בוא אני אסביר לכם, תבינו דבר אחד. אם אתה לא מגיע לעצמך עם החלטה חד משמעית, שיש לך רק אחד, כי יש למעלה רק אחד, ואם אחרי שבדקת אותו וחשדת בו וקיבדת אותו, כמו שהוא כתב לך קודם, ארור הגבר שיפתח באדם, זה משפטים שלא מתאימים למה שכתבת. כי זה בכלל לא שייך. כי אם מרדכי היהודי, היו אומרים לו כבדהו וחשדהו, לא היית עכשיו מדבר איתי. אותו דבר משה רבנו, שגם עליו יראו. היה צריכים להגיע לשלב, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. אם אתה רוצה להגיע לאמונה בשם, תשאל את עצמך אם אתה ראוי בכלל לרב שיציל אותך, או לרב שילך איתך, ואם אתה לא ראוי, אז אין לך זכויות. לך תייצר לעצמך זכויות שתהיה ראוי. עכשיו, אבל העניין הוא, בוא אני אגיד ליצחק או לכל אלה שצריכים להבין, לא כל מי שאומר שהבורא יוביל אותו, כל מי שאומר שהבורא הוא האור והדרך שלו, אז הוא מזלזל גם בעצמו, בחוכמה שלו. הבורא הוא כל כך גדול וכל כך בלתי ניתן למחשבה כלל, שאתה לא מסוגל בחיים ולא תהיה מסוגל
בעוד מיליארדים של שנה להבין מי זה בורא עולם. זאת אומרת, אתה לא יכול לפשט אותו ולצמצם אותו לדמות שהיא יכולה להוביל אותך. בורא עולם, בעולם הזה, ישלח שליח. בדמות אדם כמוני, כמוך, כמוכם. ורק הוא זה ש... אל תקראו מזה המשיח. תבינו איך זה נקרא. אני אתן לכם את כל הפסוקים שמתארים שזה חייב להיות בשר ודם. זאת אומרת, אין מצב שהבורא יוליך אותך, ישגיח ומשגיח על כל העולם בהשגחה פרטית ומדויקת לכל אחד ואחת מכם על אלפית המילימטר. אבל אין מצב שאתה תוריד את הבורא לזילות ותגיד, הבורא מנחה אותי. מה זאת אומרת אבל בורא בשביל להנחות עם שלם ולעשות, הוא השלח את משה רבנו ועוד 53 נביאים. זאת אומרת, הוא לא נתן לדברים האלה לקרות מאליהם. תמיד הוא ישלח בן אדם. תצאו כבר מהמחשבות האלה. אם אתה מתבטל, אתה חייב קודם כל, אמרו לך וכתוב לך, חזל אומרים לך, עשה לך רב וקנה לך חבר. עשה לך רב, קודם כל בעולם הזה תעשה לך רב. זה לא הרב שאתה חושב איזה דוס עם זקן, תעשה לך את אותו אחד שאיתו אתה מתחבר. וגם המשיח הבא יהיה משה רבנו, אחרי שדוד המלך ויוסף, שני המשיחים שעכשיו נמצאים, כי המשיח חייב להיות בשר ודם. יוסף בסיפור הוא אדם, נכון? בקבלה יוסף זה היסוד. זאת אומרת יש פה כמה רבדים של לימוד בשביל להבין שמה שכתוב בתורה, זאת אומרת יש רובד אחד של הסיפור כביכול, ואחר כך הרובד השני שהוא בעצם מוביל אותך למדרש. זאת אומרת הרובד, הדבר הראשון שמתחיל הסיפור הפשוט זה הפשט. אחר כך יש הוא תוקע, הוא נותן לך רמזים. תשמע, מה שאתה לומד זה לא שם. אני לא אמרתי שאני השליח ואל תכניס לי דברים, אני דיברתי על מצב של בין שרונה לחיים, או בין דני לחיים, שאני מכיר אותו והוא מכיר אותי, ואנחנו מכירים כבר כברת דרך, והוא סומך עליי ואני סומך עליו. יש מעטים כאלה, אבל הם התמידו לעלות להר ציון, הם יודעים מה הכוח שיש בהר ציון, הם לא באו סתם. עכשיו תבינו, כשמגיע לפה גוף זר שהוא לא מכיר, אז ברור שהוא יענה שאלות כאלה. זאת אומרת, ארור הגבר, זאת אומרת, התחכמויות. זאת אומרת, מה העניין? אתה, אמרנו, תן לאצבעות ללכת במקומך. קח את השלט, תלחץ. הרבי מסטמר, הרבי מלובביץ', הרבי... מי שאתה רוצה תבחר, אבל תבחר. ברגע שבחרת, סגרת, נעלת, סגרת את החופה, יצאת לטיסה. ככה זה עובד. תחפש את מי שאתה רוצה. תחפש את האמת. אמרתי לך, קח את השלט, יש בפיסטוק, בדקות האלה, הרבי ההוא והרבי ההוא, תעשה לך, תשמע, תקשיב ל-200, תקשיב ל-500. לך תקשיב למי שאתה רוצה, תעשה לעצמך סטטיסטיקה, תחזור בעוד שנה, תגיד שמעתי את אלה, והעדפתי לשמוע את הרבי ההוא עם הזקן הלבן, הרשים אותי, אני מחובר אליו, אבל לך אליו, רק איתו, אל תלך, לא אליי, אל תבוא ולא לאף אחד. אני לא מציג את עצמי כרב, אני רק אומר מבחינה רעיונית, שתמצא את הדרך או תמצאו את הדרך, אחרי שהקשבתם ועשיתם לעצמכם את החשבון. זה הכל. ההערה באלף תגיע לך מהר מאוד. כי הנשמה, איך היא מתחברת? כמו שהטלפון יודע לקרוא את המחשבות, אם היית מרחיקים את הטלפונים האלה, גם אתם הייתם יודעים לקרוא מחשבות. ואם לא היה לכם
את הפלואורידים שבמשחות שיניים ובמים, הייתם משתמשים בחוש שהקפיאו לכם אותו וסגרו אותו, קוראים לו החוש השישי. בחוש הזה אתה יכול לקרוא מחשבות. אתם מכירים את זה, נגיד שהייתם ילדים, או היינו ילדים, נכנסנו לתוך כיתה. אנחנו לא מכירים את האנשים, זה קורה גם בצבא, קורה בכל מיני מקומות שאתה מכניס אותך בחדר, ואז אתה רואה אם אלה אני הולך לחיות בחודש הקרוב, או בשנה הקרובה. ואז, בלי שהם דיברו, אתה קודם כל עושה סריקה, כל אחד עושה את הסריקה הזאת, והוא רואה ממי הקבוצה האלה הוא התחבר. איך הוא ידע? כי יש תקשורת נוספת. עכשיו, הדברים האלה צריכים להבין, תכף, אמרנו, תשאירו את השאלות רחל, אני אענה לך, אבל עוד מעט. זה לא רק טלפתיה. יש, הקדוש ברוך הוא ברא לנו שישה חושים. אחד גנבו לנו אותו. בשביל לגנוב לך את החוש השישי, הם היו חייבים לייצר את התהליך שגונב. הראשון זה הפלואורידים במים, שבעצם מגיל ינקות. דבר שני זה הזרקיה, הזריקה שקיבלת כשנולדת. שם הדבר ראשון הזריקו לך, מלבד כל החומרים שהיום הם מזריקים, של שינוי המין, של הורמונים נשיים לבנים, או גברים לנשים, או כל הזריקות האלה שהבן אדם חוטף מגיל 0 לגיל 17-18, שזה כמעט 100 זרקיה, והוא עוד ממשיך לקבל בצורת חרטרונה, בצורת טטנוס, בצורות כאלה אחרות. כשכל מה שאומר מזרק, אומר הנחש הקדמוני, אותו נחש שפועל בשביל לעקוץ עם אותה שיטת מזריק. אם אתה רוצה להבין איך עובד כל הסיפור הזה, תסתכל על המזרק. המזרק זה שהגחת לעולם, איך שיצאת, אמא שלך ואתה חטפתם. אתה לא יכול להגיד לי שלא. עכשיו, מה קורה? זה שיבש לך. זה שיבש כי מי שהכניס אותך לבית המחלות, זה לא אם תקרא לו בבונים או רוטש ילדים, זה לא משנה השם שלו. מה שעומד בצד השני, זה הסמך מם בכבודו ובעצמו, שיודע שבזמן הגאולה הוא הולך להיות מושמד, ולכן הוא עושה את זה באמצעות אנשים. אבל תזכרו, אל תפחדו מהמקל. כשאתה אומר בבונים, ואתה אומר אילומינצים, ואתה אומר את השמות האלה כל פעם שאתה מזכיר אותם, אתה בעצמך עובד עבודה זרה, אתה בעצמך נותן להם כוח, אתה בעצמך בוגד בבורא עולם. למה? כי אתה כאילו חושב שיש שתי רשויות. אין שתי רשויות. כל מה שמתמודד נגדך זה אחד. הוא רוצה שאתה או את תבינו שאין כאן עוד מבלבדו כלום. ואם אתה מבין שאין מבלבדו כלום, אז מי עושה את הכל? מי זה רוטשילד? מי זה כל היצורים האלה? הם דוחפים לך את זה בעוד סרטון, בעוד דבר, בעוד דוחפים לך למוח, ואתה מתחיל להריץ אותו, שהוא בעצם שולט בעולם, אתה שכחת את בורא עולם? לא הבנת על מה מדובר פה? עכשיו תראו, הדברים האלה נאמרים אולי בלעת השיחה, אבל צריכים להבין, אין עוד מלבדו, זה לא סיסמה. זאת דרך חיים. זו דרך של להבין כל מה שמצר לך, כל הפרעו שעומד מולך. הרי מה כתוב? הרי משה אפילו נכשל בזה. תשימו לב מה קורה פה. משה, הוא מבין, הרי הקדוש ברוך הוא שולח אותו, ואומר לו, תשמע, אני שולח אותך, אבל תדע, אני שולט פה. הוא לא מדבר אל רק למשה, הוא מדבר לכל אלה שקוראים עכשיו את ספר התורה, באותה פרשה שעומד משה מול הסנה. מה הוא אומר לו? אומר לו דבר כזה, תדע, אני מחזיק, קודם כל אני מחזיק את לב פרעה, לב פרעה זה לב ההפרעה. עכשיו אתה ואת וכל אלה צריכים להבין,
הוא הבורא מחזיק את מה שמפריע לך, את הגרוש שלך, את הגרושה שלך, את הילד שמתנכר לך, את השוטר המעצבן, את כל מה שמציק לך, הבוס המעצבן, הבוסית, לא משנה מה, כל אלה זה הוא. אם אתה לא הבנת את זה, לא הבנת כלום. כי הוא אומר לך, או אתה קורא תורה, מה קראת בתורה? סיפור? לא קראת סיפור, קראת דבר מאוד מאוד פשוט, שבו הוא אומר לך, הוא אומר למשה, הוא אומר לך, מי זה משה? זה משה שבך, כי תוסיף למשה את האות נון זה נשמה, אתה בנוי מנשמה, והגוף שלך זה סך כל רחם, סך כל בהמה. עכשיו מה קורה? מה העניין פה? שהוא אומר למשה, שאתה תלמד, הוא אומר לך, תדע לך, אני מחזיק את לב ההפרעה. לב ההפרעה, אני חיזקתי את ליבו. מה זה לב ההפרעה? לב פרעה. לב ההפרעה של חיזוק הלב. ואז מה קורה פה? יש פה, בתוך הדברים, שמתחילים להתבאר, יורדים המסכים. כי אם, תראו, עכשיו, אתה עכשיו נמצא במסך התמה, נכון? כאילו בפיסטוק, ברשת והכל. עכשיו, אתה או את זוכים עכשיו. אתם עכשיו כל דקה של שידור, יורד לכם זכויות, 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 זכויות. עכשיו, למה? כי אתה מציג לאנשים את התורה כמו שהיא, ולא כמו שהם מציגים לך אותה. ואז אתה לא מבין כלום. עכשיו, אם אתה מבין את זה בדרך הארצית, אז אתה, הנה, אתה לוקח את הדבר, ואתה אומר, תראה, משה נגלה לפרו, סליחה, הקדוש ברוך הוא נגלה למשה, מה הוא אומר לו? קודם כל הוא אומר לך, במפגש הראשון, של נעליך מעל רגליך, בסיפור, וואלה, בוא נוריד את הנעליים, ניכנס כמו המפגרים במקה, ונכנסים יחפים. לזה התכוון, של נעליך, התורה הקדושה הזאת, זה מה שמעניין אותה, תשיל את הנעליים? הוא אומר לו, תשיל את כל מה שאתה נעול במוח שלך, כל מה שנעלת את עצמך, כל מה ש... ואיפה נועלים נעליים? נועלים ברגל. מה זה רגל? אמרנו את זה כבר בשיעור קודם, זה ההרגל. האדם ששבוי בהרגליו, הוא שבוי, ידיים קשורות, עיניים קשורות, הוא שבוי של ההרגל שלו. אם את עכשיו הולכת ולוקחת סיגריה אחרי סיגריה, או הולכת לאכול דברים שלא טובים לך, ועושה דברים ש... שהם לא טובים לך, אתה שבוי של ההרגל, פרעה שווה אותך, אתה במצרים, את במצרים. עכשיו תראו, ואז מה קורה פה? כשאתה קורא את התורה, תלמד שהוא מדבר אליך, כי אתה, הרי כתוב והגית בו יומם ולילה, אז זאת אומרת, גם באישה היא צריכה, למרות שאין לה מצווה כזאת, אבל אם היא עושה את זה, זאת אומרת, היא בעצם היום במיוחד שהגברים לצערי לא גברים, וזה בדיוק אותה מצרים של אז, כי כל ההורמונים האלה שהזריקו, שהם שינו גם במוח, אבל אתם לא אשמים, אנחנו לא אשמים. זאת אומרת שהיום אין גברים בתכלס, מעטים של גברים. הכל היום עולם הפוך והפכפך. אז עכשיו, תודה, תבורכו, כל המברכים שיבורכו. עכשיו תראו. עכשיו עומד משה, ואומר לו, עכשיו, משה לא רוצה לקבל את השליחות, אומר לו, תודה, אתה אפילו שאתה משה, ואתה אדם גדול, ויש לך את הפוטנציאל, כי מה הפוטנציאל של משה? כתוב, למה השם מתייחס אליו? כתוב עליו, ויר כיסר לראות. זאת אומרת, היו הרבה משה, גם עכשיו יש הרבה משה. אתם יודעים כמה אנשים יש להם פוטנציאל להיות משיח? הרבה משיחים. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני לעצמי לא גיליתי. הקדוש ברוך הוא לא גילה, מי זה עצמי? כאילו, הרי אין לו גוף ודמות הגוף. זאת אומרת, בעצם העניין, לא גיליתי מי המשיח, כי אני נתן עדיין לכל אחד את ההזדמנות להיות משיח. זאת אומרת, מי זכה להיות משה? זה ששר לראות, וירא כי שר לראות. ברגע שהוא שר,
זה מלשון אסיר. הוא אסיר את הראייה, הוא הבין שמה שקורה פה, שהסנה איננו הוא קל, זה ברמה, ברובד הרוחני, המוח פה, הצד של הנשמה, חוותה חוויה עצומה. ואני רק רוצה רגע להזכיר מי זה משה רבנו. זה נקודה למחשבה. משה רבנו הוא בעצם, איפה הוא גודל? איפה הוא גודל? אתם יודעים מי האבא והאימא שלו? האבא הפיזי שלו זה אמרם שהוא נשיא כל הנשיאים של ישראל. בתקופה היא אמרם. ואימא שלו זאת יוכבד. שבעולם הרוחני של שתי הנשמות, לא נכנס כרגע לגלגול, כי זה שיעור אחר, שתי נשמות עצומות של אדם וחווה, שרוצים לתקן את העולם. ושניהם מולידים שוב את משה. וכל העולם הכישופי, כי מצרים, חוכמת מצרים, זה החוכמה הכי גבוהה. מצרים הרי בבני נוח זה אחד מנכדיו. זאת אומרת, מצרים זה איש שבעצם התפתח לרמת חוכמה שהייתה בדורות ההם בדברים שאנחנו לא מבינים. אני אתן לכם דוגמה. שאנשים חושבים שכשהמרכבות של פרעו ויסר את אופניו, מה הם מדמיינים? מה שחרטטו להם בסרטים, איזה עגלה עם שני סוסים, והם רצים איתם, כמו שיש בתמונות של הפרעונים. אז קודם כל שתדעו, מי שיודע להפוך מקל לנחש, הוא לא רוכב על סוס עם עגלה. מי שיודע את כל מכות מצרים לעשות כמו הבורא, חוץ ממכת קינים, הוא לא רוכב על סוס ועגלה. מי שפרימיטיבי או מי שמיושן זה אתה. אתה היום בקדמה, במחשבים. הם לא היו צריכים מחשבים. הם לא היו צריכים חשמל. הם במו פיהם הפכו את היאור לדם בעצמם. מי יודע להפוך יאור לדם היום? מי יודע היום להפוך מטה או מקל לנחש? מי? בואו אנחנו תראו לי. טוב, עזוב, עזוב את השטויות. מי שאומר את זה לאייל, אני אגיד לך דבר אחד. ב1000%, שם פה את כל כובד בשקלי ואני שוקל. אין אחד בעולם שיודע מי המשיח, ואין אחד בעולם שיגיד מקום גיאוגרפי. זה התאיה ותעתוע. כי אם היה, הרי אומר הבורא, אני לעצמי לא גיליתי, אז הרב מטבריה גילה, על מה אתה מדבר בכלל? עכשיו שתבינו, אז בואו תבינו רגע שמצרים שאתה חושב עליה זה לא המצרים האמיתית. זה לא המצרים הזאת שהיא של פרימיטיבי. זה מצרים שמלאה כישוף. זאת אומרת, אותו משה, איפה הוא גודל? הרי בתיה לוקחת אותו. לבתיה היא בת פרעו. אז זאת אומרת שהוא הנכד של פרעו. ומה לומדים במצרים באקדמיה? בגיל ינקות? מלמדים אותם להפוך מקל לנחש. כי כשמשה בא וזרק את המטה והפך אותו לנחש, מה הגדולה בזה למצרים? מביאו את הילדים הכי קטנים. הביאו את הילדים הכי קטנים וצחקו, עשו ממשה צחוק.
הרי משה ואהרון הגיעו, ומה הרי, משה בא לבורא ואומר לו, תשמע, אני גדלתי שם. אתם יודעים ש... אתם יודעים כמה ימים התווכח עם משה, משה עם בורא עולם? אני שואל אתכם שאלה, אם היה נגלה לכם עכשיו מלאך, כל אחד ברמה שהוא נמצא, אתה לא רק שהיית הופך לנציב מלח או אבן או אבק, רק מהפחד, אתה היית מעיז להגיד לבורא, בורא עולם שולח מלאך, אומר לך, אני הבורא, אני עכשיו שליח הבורא, נגלה לך במדבר, אומר לך, תראה, אני מעל לך, אני, האש פה, הכל בוער, לא קורה כלום, אומר לך, אני שליח הבורא, אתה תתווכח איתו? מישהו פה יכול להתווכח? אז תדעו, כי אני אומר לכם למה, כי אתם מדברים על זה, אני יוצר שנייה. הגאולה תלויה והמשיח תלויה רק בנו, שמעתם? לא, הרי יש לנו, הרי אם אתה לומד תורה, ואתה רוצה להבין איך אתה קורא אותה, ולא איך אתה מפרשן אותה, כל התשובות שאני שומע פה, זה בגלל שאנשים שומעים 400 רבנים, ומגיעים לשידור הזה. אני מבקש, אלה ששומעים את ה-400, שלא ייכנסו לשיעור הזה, סבבה? לא בגלל שאני חלילה יותר מהם, לכו תלמדו מה-400, או מה-500, או מה-5,000. אני רוצה להישאר רק עם אחד, כמו רבי שמעון. אני רוצה אחד שהולך דוך לייזר, שמאמין במה שאנחנו מדברים, מה שאנחנו מביאים. כי כל אלה שמקשקשים ומחרטטים, סליחה על הביטוי שאני אומר אותו בשפה הזאת, כי זה מרגיז. הרי אומרת הגמרא, אומרת הקבלה, המשיח תלוי רק בנו בעצמנו. כי למה? אומר יהושע בן לוי, מתלווה לאליהו הנביא, מתלווה לשטן. הוא מביא לך את הסיפורים, זה הקדוש ברוך הוא כתב את הגמרא. מה אומר לך יהושע בן לוי? הוא מתלווה לאליהו הנביא ואומר לו, תשמע, אתה לא שואל אותי שאלות, הולך איתו בסיור, או, ואז הוא אומר לו, אני רוצה לדעת מתי מגיע משיח. אליהו הנביא, הרי הוא מבשר את הגאולה. בסוף, בסוף היום, בהתחלת היום בעצם, כשהם הולכים, אומר לו, מתי מגיע משיח? מה הוא עונה לו? היום. וואו. יהושע בן לוי, זה אחד שעלה בגופו, כמו אליהו הנביא, השמיימה. יהושע בן לוי זה רב ענה, זה לא רב, זה תנא עצום. עכשיו, אומר לו, היום, שמח, מגיע הערב, הוא רואה שהעולם כמנהגו נוהג ואין משיח. אומר לו, אליהו, אבל אומר לו, אתה אמרת שלא תשאל. אבל טוב, אני חייב לשאול אותך, אמרת לי היום, אז הנה עבר היום, כבר היה היום השני, ואין משיח. אומר לו, היום רק ואך ורק, אם בקולו תשמעו, בקולו של מי? רק אם בקולו תשמעו. אתם שומעים? אתם שומעים 4,000 רבנים. אתם לא שומעים קולו של אחד. אומרים קולו של משיח זה קול אחד. וקולו של בורא עולם זה קול אחד. והוא כתב לך בכל דבר וכל מילה כתובה לך פרוסה לפניך. לא רק בפרדס, בתורה, בפשט. שפשט זה מתפשט בלי סוף, ואתה יכול להבין שבתוך התורה, בתוך הכתוב לך, את התשובה, היום, אם בקולו תשמעו. מה קולו? עוד שנייה אתה מגיע, ויקרא. זאת אומרת, כתוב ויקרא אל משה, נכון? ספר ויקרא אתה נמצא. יש את החוקים שכתב משה, כתוב, אם בחוקותיי תלכו, רק אם בחוקותיי תלכו, ואז השיג לכם בציר את דייש, ואחד מכם יניס 1,010 רבבה. כל אחד יכול, זאת אומרת, אתה יכול 10,000 איש, רק רואים אותך, אתם יודעים איך המצרים ברחו והשאירו את הנעליים? כי כשאתה הולך בחוקות השם, אז אתה זוכה להבטחות של מי?
אתם יודעים של מי הבטיח את ההבטחות האלה? אבא שלך, שהוא כל יכול. למה אתה מגביל את אבא? למה את מגבילה את עצמך בזה שאת מגבילה את אבא? העניין שההגבלה הזאת שאנחנו יוצרים, החשש, הערעור, הספק, הוא פה נמצא אצל רוב האנשים, כולל כל אלה שיושבים בשידור הזה. הספק מחלחל. הספק לא נותן לך לקבל את זה כמציאות. לא נותן לך. למה? תשאלו את עצמכם. כי ההפרעה הזאת, העניין הזה, שגם אמרנו שמשה נפגש עם הבורא, אז מה קורה שם? יש ויכוח. וכל מילה שהוא מתווכח, באה כיתה של מלאכים שרוצה לשרוף אותו. הקדוש ברוך הוא עוצר אותה. כל מילה שמשה מוציא, רוצים לשרוף אותו. גם אלה שכתובים בתורה. אמר לו, מי אנוכי? מה אתה שולח אותי בכלל? הקדוש ברוך הוא לא שומע את המילים שמבחוץ. הוא שומע את המילים של הלב הפנימי. הקדוש ברוך הוא מעיד על עצמו. ואת זה הוא מעיד על שמואל הנביא שמשול למשה ואהרון. הנביא שהתבלבל בו, האפוטרופוס שלו, שבואו נזכיר שהם רשעים, אבל טוב, הקורח והדתו. אבל הם ידעו, הוא ראה בעיני רוחו שעומד לצאת ממנו מביא, נביא כמו שמואל. ואז מה הוא עושה? הוא אומר, אם אני הולך לצאת ממני שמואל שהוא שקוע למשה ואהרון, אז אני לא פחות ממנו, אבל אני רוצה את המלכות. אז העיניים יטעו אותו. וכשאותו שמואל בא להמליך את דוד, הוא רואה את האחים של דוד. כל אחד מהאחים של דוד הוא פני מלאך, אנשים שאתה לא רואה ביום יום. ואז הוא לוקח את העניין שבעצם הוא עומד ורואה בעיניו ושופט לפי ראות עיניו. מה הוא שופט? הוא אומר ככה, אם אני המלכתי את שאול, תשאלי אותי עוד מעט, אם אני המלכתי את שאול, אז איך אני מבין מי זה שאול? קודם כל הגבר הכי יפה בסביבה, משכמו ומעלה. זאת אומרת, לא רק שהוא נאה ומרשים וגבוה וחזק וכל המעלות שיש בגבר, הוא גם משכמו ומעלה, אין חכם כמו, יודע את התורה ישר והפוך, מכיר משכמו ומעלה, זה שאול, לא לזלזל. שאול משבט בנימין, הלך לחפש אתונות, מוצא מלוכה. מי ממליך אותו? שמואל. מה שמואל רואה? שהקדוש ברוך הוא בחר גבר לפידות. זאת אומרת, לקח מישהו שכל כולו שיא הרושם. חיצונית, פנימית, הכל. זאת אומרת, אין תקלה אחת. אז שאומרים לו, בוא תמליך עכשיו במקום שאול, מה הוא התרגל? שהקדוש ברוך הוא ממליך את הגבר הכי, נכון? ואז מה שקורה, לא, אנחנו לא התקדמנו, אנחנו התדרדרנו רחוק מאוד למציאות. אבל איך יכול להיות שבא שמואל ואומר לו, תשמע, לך לבית ישי. לך לבית ישי, שם נמצא המשיח, שם נמצא המלך. הוא לא אומר לו מי. אתה תבחר, אתה נביא. אתה תגיע,
בקיצור, בא אחד אחרי השני, ולישי כל בן, בן, לא סתם. כל אחד נראה מלכות. כולם גברים, כולם. והוא בוחר אחד אחד. הוא שמח, הוא קם, ואז הוא רואה שזה השם, הוא בא למשוך את השמן, השמן לא יוצא. זאת אומרת שהוא לא המשיח. מה זה נקרא משיח? מלחן משיכה. בשמן המשחה, אותיות שמן זה הנשמה. זאת אומרת, המשיח חייב להיות משוח מתוך נשמה גבוהה ביותר, שהיא בכלל לא קשורה למראה שלו. אתם מבינים את העניין? והוא בא למשוך. הרי למה זה נקרא משיח? קודם כל הוא נקרא משיח בגלל שמן המשחה. ככה כתוב. עכשיו, הוא בא למשוך את השמן, שזה שמן רציני, והשמן, לא, שמן זה מבחינה רוחנית, השמן זה אותיות נשמה, זה גם אותיות שמונה, זאת אומרת שזה מעל הטבע. ואז הוא בא למזוג את השמן, לא יוצא שמן. אז הוא רואה את הראשון, את השני, ושמואל שמח. ואז הוא רואה שכל בניו של ישי לא יכולים להיות משיחים או מלאכים. ואז הוא הולך, הוא כבר מתייאש, הוא אומר, רגע, מה? הקדוש ברוך הוא שלח אותי לפה. אני ראיתי בזה, ובזה, ובזה. ואז קורה עוד דבר. הוא כבר מתייאש, אבל הוא הולך לישי ושואל את הבנים, תגידו, הקדוש ברוך הוא שלח אותי לכאן, יש לכם עוד בן? עוד בנים? הרי הוא נביא, הוא צריך לראות. מה, נביא צריך לשאול אותם אם יש לכם עוד בן? מה הוא נביא? אז את הנביא צריך לראות. איך אתה לא רואה? כי דוד הוא בדיוק ההפך מכל אלה. הוא בשפה שלהם, הוא האנטיתזה, הוא הניגוד של כל המופלאים האלה שהוא ראה במו עיניו. כי דוד בא מאחר הצון, רואה צון, אבל דוד, הנשמה שלו, גלומה מכוח של האדם הראשון ממש. ואז אומר לו, ודוד נמצא שם, מאחורי הצון. מה זה מאחורי הצון? רחוק. למה הם לקחו את דוד? הוא אומר, מוזר הייתי לאחי. ככה כתוב. פה הוא אומר את זה. מה זה מוזר? מוזר, המפרש כותב, ממזר, חס וחליל. אחי, אני ביניהם ממזר. למה? כי דוד, מי שלא מכיר את הסיפור, האבא שלו, ישי, הייתה לו אישה. שמה היה ניצבת. והיה שם, הוא חשק, והיה מותר לו, נשאת יותר מאישה אחת. אבל מה הבעיה? אסור לו, בלי רשות, האישה, לשאת את עמתה. מה זה עמתה? המשרתת של יעקב נשא את שתי המשרתות של נשותיו. אמרנו בלעה וזלפה. שגם הם תאומות. שהם אותו אבא, שזה לבן. לא מות האימא. עכשיו, ומה קורה פה? ואז, היה לך חכה עם כל הידיעות האלה, כי אתה הורס את הסיפור. אז מה קורה? העניין הוא של אומר לו, דוד אומר, מוזר הייתי לך, זאת אומרת, שאותה אמה, אותה שפחה, של ניצבת,
אישי הולך אליה, ואומר לה, תראה, אני רוצה לשאת אותך. אז אני כביכול מגרש את אותה, כי אסור שאני אקח אותך, בלי הסכמתה. המשרתת הזאת, היא כל כך אהבה את הגברת שלה, את ניצבת, שהיא לא יכלה להסכים לדבר כזה, היא לא תבגוד בה. ואז מה קורה? היא עושה איתה, היא אומרת, אני, הוא רוצה לבוא אליי היום בערב. אז מה שיקרה, אנחנו נחליף את הבגדים, הרי ביהדות האמיתית, עושה הכל בחושב, שזה גם יעקב, לא רואה שמחליפים לו את האישה, למרות שהן תאומות סיאמיות, הן דומות אחד לאחד. הן דומות, זאת אומרת, אי אפשר היה להתבלבל בין רחל אליה. זאת אומרת, אי אפשר להבין שזה שתי נשים שונות. זאת אומרת, אז אם הוא מחליף אותה, זה רק בתוך הקול שלה. אבל הקול, כי רק בקול יש שינוי. אז מה היא עשתה? רחל התחבאה מתחת למיטה של אחותה. ובמקום שהיא תדבר, אז רחל דיברה. וזה היו הסימנים שמסרה רחל ליעקב, שהוא תיאר לעצמו, כי גם הוא נביא, שהולכים להחליף לו אותם. אבל המעשה הזה של רחל, שהיא נמצאת בתוך העניין הזה, שהיא נותנת את הנפש שאצל אישה, אין אישה מקנאה בשום דבר בעולם, חוץ מירך חברתה. זאת אומרת, אישה יכולה לקנות רק באישה אחרת. היא לא יכולה לקנות לא בשום דבר, רק באישה אחרת. היא תראה, אישה הולכת, ואם אחד שהיא מכירה אותה, אוי ואבוי בקנאה שפורצת לה. עכשיו שימו לב. למה אני מביא את הסיפור של יעקב? כי זה סיפור דומה. זאת אומרת, נכנסת האישה, השפחה מתחבט, והיא זאת שמדברת, ומי שבעצם הוא יודע אותה, זאת אשתו, ניצבת. והוא הרי גירש אותה, כביכול, אבל היא לא הייתה עם אף אחד אחר. אז היא הייתה עם גרושה שם, זאת אומרת, הוא לא יודע שהוא בעצם בא לאשתו, הגרושה, הוא חושב שהוא נמצא עם הגברת. עכשיו תבינו, אישי זה בן אדם, בין היחידים בעולם, שלא היה לו שום עבירה כל ימי חייו. זאת אומרת, כל המוות שלו נגרם לו רק בעטיו של נחש. מה זה אומר עטיו של נחש? זאת אומרת שבגלל שכוללו האדם וחווה בגלל אותו נחש, שהאדם חייב לחזור לאפר, רק בגלל אותה כללה, כי הוא לא מת בגלל חטאיו. כל אדם, אומרים, אין צדיק בארץ ולא יחטא, אז יש. אישי לא חטא. היו כמה כאלה שלא חטאו, אבל בואו נדבר על אישי. עכשיו, כשאישי לא חטא, אז זאת אומרת זאת אומרת, אין חטא עליו, הוא הכל עשה בקדושה. אבל סובב הבורא את זה בצורה כזאת, כשהוא בא וחשב שהוא נמצא, זה גם קרה אמרנו עם יעקב, שהוא נמצא עם האמה של ניצבת, אבל הוא היה עם ניצבת. אז מה קרה? הילדים שהם כבר גדולים או חכמים, הם יודעים שאבא גירש את אמא. אז אם הוא גירש את אמא, פתאום אמא בהיריון. מאותה ידיעה שהוא היה איתה באותו לילה, ברור שהיא תהיה בהיריון. עכשיו תראו, העניין הזה שפה בעצם כולם רואים שאמא יש חשד. ארתה, כשהיא עוד נשואה כביכול, הגירושים עוד לא התממשו. אז זאת אומרת, מה זה נקרא ממזר? ממזר זה ילד שמגיע כשהאישה הביאה מגבר אחר. אישה נשואה שמביאה מגבר אחר, כשהיא נשואה, הילד יהיה ממזר. זאת אומרת, הנשמה הזאת שתגיע לעולם, אין לה תיקון בעצם.
היא לא יכולה להתחתן, ואם היא תתחתן זה רצף של ממזרים. אבל אתם יודעים, את אחת הצרות הגדולות שיש היום, פה בארץ שלנו, שיש הרבה ממזרים. יודעים למה? כי הרבנים בעין, אלה של הרבנות, אני לא אכליל, אבל בוא נגיד שהרוב, והרוב קובע. כי, אני עונה לשרונה, כי הם ידעו, הוא ידע שהיא סיפרה לו. היא סיפרה לו שהאמה, היא אמרה לו, אתה היית עם אשתך, לא איתי. בקיצור, אז העניין הוא של ה... אתם תשימו לב איך הכל ככה מגיע. עכשיו, מה קורה היום פה בארץ? היום בית דין כפוף לממשל הזדון. בתי הדין הרבניים, כולל הקשרויות שלהם, זה השטן בעצמו, עם הזקן, עם הגלימה, עם כל היוספות שלהם, היוסף הבן והיוסף ההוא והלאו ההוא, כולם, בלי יוצא מן הכלל, עובדי עבודה זרה, שליחיו של השטן. למה? איך אנחנו יודעים? כי כל אלה שבבתי, תראו, תשאלו דוס היום, אתה אוכל רבנות, כשרות של רבנות, הוא יגיד לך מה פתאום. זאת אומרת, אם הדוס, האדמור, והתלמידים שלו לא אוכלים מרבנים שבעצם צמחו אצלהם, ויכול להיות שהם שם, אז זאת אומרת, הם לא אוכלים את הכשרות שלהם. וזאת עובדה. אז בטח שהם לא מתגרשים עם בתי דין שלהם, וגם כשהם הקימו לעצמם בתי דין משל עצמם. כי מה שקורה היום,